רוצים להגיד, רוצים קצת לשתף את הציבור בכמה וכמה דברים שחושב שזה מאוד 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 חשובים. חז"ל אומרים מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח. וידוע בגמרות ובהרבה ספרים בזוהר ובמדרשים שאחת התקופות, אולי התקופה הקושה ביותר לעם ישראל בכל הדורות, זה נקרא חבלי משיח. שלפני הגאולה היו קשיים וניסיונות מאוד גדולים. לכן חז"ל שואלים את השאלה, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? אז החז"ל עונים, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שעל ידי שאנחנו עוסקים בתורה ובגמילות חסדים, אנחנו ניצולים, על ידי זה אנחנו ניצלים מכל מה שקורה. כל השיגונות, העולם היום משוגע לגמרי, אבל ברוך השם, יש, בתוך כל הסערות האלה יש איזה אי, אי, כתוב עליו אי ברסלב, איזה קצת שפיות בכל השיגעון הזה שקורה בעולם, ונותן לנו כיוון, נותן לנו דרך לראות בזה. והרבנו מאוד מאוד דיבר על שתי הנקודות האלה, שזה תורה וגמילות חסדים. אנחנו בשבוע שעבר, בעמותה שלנו, כאל תהרוג, התאספנו ביחד, ודיברנו קצת על כל הפעילות. אמרנו, הגענו למעין סיכום כזה, והחלטות ורצונות מאוד מאוד לחזק את שתי הדברים האלה. ברוך השם, מה שאנחנו יכולים לעסוק בהפצת תורה, אנחנו משתדלים מאוד. אנחנו גם רוצים מאוד מאוד לחזק את כל העניין של גמילות חסדים. רוצים להגיד משהו, חלק יודעים, חלק לא יודעים, אבל לצערנו הרב, יש היום עניות נוראית מאוד. ממש עניות נוראית, אי אפשר לתאר. זה כרגע, אני רק רוצה לספר, אני מספר את זה, אני לא אומר שום דבר לגבי זה, אני רק רוצה לספר. בחודש האחרון הגיעו אליי 5 משפחות של חתנים, חלק חתנים, חלק קלות, אבל 5 משפחות, שכפשוטו אין להם שקל אחד לעשות את החתונה. וכל החתונה, כל החתונות, 5 חתונות האלה זה בחודש הקרוב צריך להיות. זה מי ששומע אותם, זה ממש, אני רוצה להגיד לכם, אי אפשר שלא להזדעזע, ממש לפקוט לשמוע אותם. שהאבא ואמא שהולכים לחתן אומרים, או מתקשרים אליי, או אליי, או מישהו קרוב אליי ואומר, אין לנו כסף לקנות מכנסיים חדשות לאבא של החתן. עד כדי כך, זה המצב, כפשוטו. זה המצב הזה, ויש, ומי שקצת מכיר, יש משפחות עניות כל שבת. אני רוצה להגיד לכם, אנחנו מכירים, כל שבת, ביום שישי, מהבוקר עד הצהריים, הולכים לאסוף, שיהיה כמה שקלים שיהיה אוכל לשבת. זה המצב. זה, המצב הזה הוא מצב מאוד מאוד נורא, המצב הזה. אני התחלתי לדבר עם כמה אנשים, אנחנו החלטנו לעשות ממש מסירות נפש. מסירות נפש, בעזרת השם, כמה הכוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו להמשיך בהפצת תורה, ודאי וודאי נמשיך. אנחנו רוצים בד בבד להתחיל לפעול בשביל המשפחות האלה. אי אפשר להשאיר משפחות שצריכים לחתן עוד שבועיים, עוד 3 שבועות את הבן או את הבת, להשאיר אותם בחוסר כל, וזה ממש ככה המצב. לכן אנחנו מאוד מאוד רוצים לחזק היום את כל הפעילות. אני לא פונה כרגע באיזשהו דבר מסוים, אבל מי שיכול לעזור על ידי הוראות קבע, לעשות הוראות לטובת העמותה כדי שנוכל לעסוק בזה, מה טוב. מישהו שיודע, הוא או מישהו אחר, שיכול לעזור לפנות אל העמותה, ואנחנו רוצים להגיד, אנחנו אמרנו שכסף שניתן לטובת החסד ילך כולו לאותו דבר. מי שכל אחד יוכל לראות, מי שרוצה שיבוא, רוצה לעסוק בזה, שיביא, נגיד לו בדיוק מה המצב, מה המציאות, או שמבחינתנו זה אפילו עוד יותר טוב, שילך בעצמו לעסוק בזה, אבל להרבה פעמים אדם, או שהוא לא נוח לו, או שהוא לא קשה לו, אנחנו נעשה את זה, ירצה לראות הסרטה, מה נעשה עם הכסף שלו. רוצים לעשות חתונות, רוצים לתת למשפחות עניות, רוצים שאנשים יראו בפועל את הפעולות האלה. לכן אנחנו ממש פונים מכל הלב לציבור, לעזור לנו לעסוק בדבר הזה. אם זה על ידי הוראות קבע, אם זה על ידי תרומות, ואנחנו מאוד נשמח, אם אדם אומר אני רוצה עכשיו פרויקט, אני רוצה לעשות איזה פרויקט, לעזור למשפחה ענייה, או לעזור להכנסת קלה, אנחנו נשמח, מבחינתנו אפילו רק נקשר אותו, שילך לעשות הכל לבד. ולא רוצה, אנחנו נעשה את זה בשבילו. לא משנה לנו. העיקר זה
שנזכה להתחזק מאוד בנקודה, מה יעשה האדם, ינצל מחבלי משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ואין שום ספק, זה מה שאין שום ספק, שמי שירתם לזה ויעשה את זה, זה להינצל מאין סוף שיגונות שיש היום בעולם. אנחנו רואים, זה איסורים, וצער, וקשיים, והתמודדויות, וניסיונות מאוד קשים עם היצרה, שכל זה נקרא חבלי משיח. כל הבחינה הזאת חבלי משיח. וחזל כבר גילו לנו, על ידי תורה וגמילות חסדים, אנחנו נצל מחבלו של משיח. לכן, כל מי שיכול להמשיך לעזור בהפצה, על ידי הדיסקים, על ידי הוראות קבע, ותבוא עליו הברכה. מי שרוצה שיפנה למשרד, לטלפון יש פה, שיראה איך הוא יכול לעזור יותר, או ימכיר אנשים, זה מה שאני רק רוצה להגיד, מי שיוכל להירתם את זה, אני חושב שזה מצווה, זה ממש מצווה שאין כדוגמתה. היום יש מציאות כזאת של משפחות עניות, יש מציאות של משפחות שאין להם שקל אחד לקיים עכשיו הכנסת קלה, לחתן את הילדים שלהם בכבוד, בעוד שבועיים, שלושה. כל מי שיכול שיפנה אל המשרד, ואנחנו ממש נרתם ביחד, אנחנו מתכוונים לעסוק בזה בכל הכוחות שלנו, אין בהפצת התורה ואין בגמילות חסדים. כל מי שיודע שיכול לעזור בזה, שיפנה למשרד, או על ידי הוראות קבע, על ידי תרומות, על ידי לקשר אותנו עם אנשים. אני מוכן ללכת לדבר אישית, להסביר. ואני אומר, כל מי שירצה, יש לו סכום כסף, הוא ידע בדיוק לאיזה עניין זה הולך. רוצה לתת לחתונה, להכנסת קלה, אז אנחנו מוכנים לעשות לו סרט, שיראה בדיוק לאן הכסף הזה הולך, יראה את זה. אני רק רוצה לספר לסיום, לפני ערב פסח, זה היה, פנו אלינו כמה משפחות, לא היה להם כסף לקנות מצות. ואני מכיר את הבית, כסף, רוצה לספר לכם, היה לנו סייעתא דשמיא מאוד גדולה, נסענו נתן ברבה ואני, נסענו לאיזשהו מקום לשיעור, ופתאום בא אלינו בן אדם, ולא ביקשנו ממנו, נתן לנו סכום כסף לקמחא דפסחא. מיד התחלנו במרוצה, זה היה 4 ימים לפני ליל הסדר. זה היה ביום ראשון בלילה, ביום שלישי הלכתי לכמה משפחות, נתתי להם כסף. אני רוצה להגיד לכם, אנשים שאני מכיר אותם טוב, הם אנשים חזקים, אנשים עם מה שנקרא, עם גבורות, גברים, יש להם כוחות, וזה אנשים ביום שלישי קיבלו את הכסף הראשון למצות וליין לליל הסדר. כמה אנשים ממש מול העיניים שלי, לא יכלו להתאפק והתחילו לבכות. וזה לא אנשים שקל להביא אותם למצב הזה. לכן אנחנו רואים בכל המהלך הזה, ממש צו השעה. וכמו שאמרנו, חז"ל אומרים, הפצת התורה, תורה וגמילות חסדים, אנחנו רוצים לעסוק בשתי הדברים האלה במלוא המרץ. כל מי שרוצה להירתם לטובת העניין ולעזור, אם זה על ידי כל רעיון, שיפנו למשרד, כבר מי שעשה הוראות קבע, כל חיזוק של העמותה, רק תעזור לנו לעסוק בזה. אנחנו מאוד מאוד רוצים רק לתת, ממש זה כל הרצון שלנו. אז מי שיוצא תרומות, הוראות קבע, לקחת דיסקים להפצה, תבוא עליו הברכה. מי שרוצה קצת, חושב שיש לו דרכים, מעשים, אבל להיות אנשי מעשה, לראות מה הוא יכול לתת, מה הוא יכול לתרום בפעולה הזאת, שיתקשר למשרד, שיהיה בקשר, וביחד איש לרעהו יאמר חזק, ובעזרת השם נקיים את זה הלכה למעשה.